הבאת כיפה איז'ו? רק רגע, נלך לפי הבאת משנה כיפה? סדורה. משנה סדורה. מה? נרות נשמה? יש. יופי. כלי ניקוי לשיפוץ הקבר? כן. אני אציג לך כמה ותגידי לי מה הכי יאה ומה הכי נאה. טוב, זה לחתן. אנחנו לא רואה חתונה. כן, אבל בכל זאת זה יום שמח. זה באותו סגנון, אבל זה זה של למח, יאללה. אולי זה מספיק הפרפר. יופי, כמו הנשמה שלך. לא כדאי להתבדח ליד המתים. איזה יום. הנה יגאל. והנה פה יום. מצאנו. תראי איזה מצבה יפה. לא עשיתי להם יפה? אבי ואמי היקרים. תראי איזה סבלנות הייתה לו. הוא חיכה לה 19 שנה. עוד. שיהיה נקי. כמה טוב להם עכשיו. ופה, זה לא מקום לשעשועים. אשתי אומרת, מה יש לך לחפש שם מלבד מצבות ללמוד בטקסים מסוימים? ואני אומר לה, לא ולא. מה זה? אלה המתים שלנו, שאנו רוצים להתחבר אליהם, והם לנו. זה לא עומד, אולי נשים קצת. לשוחח, לכעוס, לשמוע, אולי סתם לדבר. אני מודה לאשתי קלאודיה שהסכימה להשתתף בפולחן זה. כתבת לי מכתב וביקש שאפתח אותו אחרי המוות, ופתחתי מיד אחרי מותך בדצמבר 2010. כאם לילד, לצערי לא הייתי אמא טובה. תמיד חשבתי שאתה מאושר ומרוצה, כי היית תלמיד טוב, ילד נוח השומע בקולנו. אבל הייתי רחוקה מהתלבטויותיך ובעיותיך האישיות. פשוט לא ידעתי, ואין זה תירוץ. אמא צריכה לחוש את הרגשות והרגישות של היקר לה. איזה שפה. הצלחתי להתקרב למאות תלמידים, לחוש את חסרונם, תסכולם וכאבם, ולי בן אחד ויחיד. לא מצאתי זמן להעמיק בבעיותיו הנפשיים, צריך להיות הנפשיות של ההתבגרות, ועל כל עוונותיי כלפיך, על חטא שחטאתי לפניך, מבלי דעת, תמחול ותסלח לי. הם יקרה, מחול לך, אני מוחל לך מכל ליבי. אב יקר, היית איש של מעשים, לא איש של מילים. מה שחשוב זה מה שעושים. לכן, בכל חיינו יחד, לא טרחת לשמוע אותי ולדבר על בעיות שהיו בינינו. אבל בתוכך הרגשתי שיש משהו שאתה רוצה לדבר. אשתך, כלומר אמי, אמרה לי 2 מחמאות רצופות כשהייתי בן 65. 2, שאני מרצה ואני שחקן. 2 מחמאות רצופות. אתה אפילו את זה לא עשית. אבל איני דן אותך לכף חובה. כי הרי היית איש של מעשים, לא היית איש של מילים. תהיה נשמתך צרורה בצרור העולמים. חבל על כל דאבדין ולא משתכחים. פה קשה למצוא אבנים, אבל הנה מצאתי אבן גדולה, אני לא יודע אם זה נחשב. זה בולבן, מה זה? זה סלע. אחד לא, אחד לה. אחד לא. מאחורה צריך להיות. וואו, שם. גייטנישט, אתה יודע. בסדר, כל הכבוד. יש בך תועלת כלשהי, גם לחיים וגם למתים. כן, אבל לא נשק רק אחד מהם. את לא נשקת. את לא מאמינה בזה, אה? לא, אני כן, אין לו עוד נשיקה. אין לי קולטה מתים. זה סתם אבנים. איזה נהדר, ממש. הפלא ופלא. אשתי מגלה סבלנות ברזל. היא אפילו מסכימה להמשיך איתי במסע עד חיפה. זה היה קשה. אבל טוב שעשיתי את זה. איז'ו, עשו מחקר ומצאו שתוך 200 שנה יש 100% תמותה.
בסדר, אבל צריכים, לקראת זה אנחנו צריכים ליצור יחסים טובים עם המתים. בסוף נגיע אליהם, ניפגש, ואז יגידו, למה לא שטת לבך אלינו? אני אומר, הנה, דיברתי אליך. בית העלמין כפר סמיר בחיפה. אנו מבקרים את הקברים של קרובי קלאודיה. לפעמים אנו מתקשים למצוא את הקברים, בגלל תנאי מזג האוויר וצפיפות המקום. יש, ברוך השם, אלפי אם לא עשרות אלפי נפטרים. טוב, חיפשתי והעליתי חרס בידי. תודה רבה, משה. תודה. בואו. לנו הרבה זמן לחפש אותך. בסופו של דבר מצאנו, אשרי המוצא. התגדל והתקדש שמי רבה. אמן. מרגרטה יקרה, הרבה זמן לא היינו פה, אנא תמחלי לנו. פשוט לא הסתייע. אנחנו זוכרים אותך בתור אישה מלאת אנרגיה, אחוזת תזזית, וייתכן שפה ושם נפגענו מאיזה אמרה בוטה, אבל הכל מראה על אמירת אמת, על תמימות ולא רצון רע. פיסה נטוס, הנה יש פה עדן גדולה. נפל לי. דרגה. לא ענית. אני זוכרת שיכול, מה? לא יודעת, מה זה, ככה נהנים מרשים? חיפשתי אותו כמיטב יכולתי, אבל הוא איננו, נמצא אותו פעם אחרת, גם פעם קודמת לא מצאנו. הוא ודאי לא נעלם. עכשיו נמצא את קירוב בקיר. הנה, דווקא מטפלים בהם, יכול להיות שאיזו רשות מסוימת שם פרחים. קירוב היקר, חייך היו קשים, אנא מחל לנו, אנא מסור לאביך במידה ואתה רואה אותו, כי ניסינו לחפש אותו ולא ראינו. אז זוכרים אותו בזיו תפארתו. כל הכבוד לכם, להתראות ונתראה בעתיד. לא יסלח לנו שלא מצאנו אותו. כדי להיות בטוחים. כדי להיות בטוחים שהמסר מגיע, קירוב היקר, ולאביך, לאמך כבר מסרנו. אנחנו נעשה את הג'סטה הבאה. 360 מעלות שמאלה. בסופו של דבר, אשתי היקרה הבינה שקבר אינו סתם קבר, ומצבה אינה סתם מצבה. ועכשיו אני צריכה כדור נגד סחלחולת. שלום ותהילה לכל. יש אינטראקציה בין שני העולמות. נראה לי שיש סיכוי מסוים שפולחן המתים יהיה משותף לשנינו, מעתה ואילך.